מבט פונה לכתף ימין, ובאיטיות חזרה אל המרכז, מבט פונה אל כתף שמאל, לאט לאט להרגיש את התנועה, את המתיחה של הצוואר ולחזור אל המרכז, מבט לפנים, ונעשה רוטציה מעגלית לצוואר, אוזן לכתף, סנטר, סנטר, אוזן, צורה איטית, לאט לאט. ולצד שני, אותו דבר, לאט לאט להרגיש את הצוואר. יפה מאוד. ומבט לפנים, יד ימין מונחת על הראש, ומתיחה. ננשום עמוק, 3 נשימות עמוקות אל המתיחה, ולהרפות. יד שמאל מונחת על הראש, מוצאת האוויר למתוח, 3 נשימות עמוקות אל המתיחה, להרגיש את שרירי הצוואר מתארחים, ולהרפות. 2 ידיים מונחות על הראש, מתיחה כלפי מטה, נרגיש את המתיחה של השרירים, ומבט לפנים, להתיישר.